בואו נכין עוגת קסטה מבצק העוגיות טריפל שוקולד צ'יפס הגאוני של מעדנות רמת קושי להתקשר לעץ. לקחתי שתי חבילות, חצי חבילה פרסתי לעיגולים שנפורר לתוך הקצפת בהמשך, ואת החבילה וחצי הנותרים מאחתי לתוך תבנית מרובעת. הכנסתי לתנור לתשע דקות 170 מעלות בטיים, לקחתי קערה, שמתי שקית פודינג וניל וחצי ליטר שמנת מתוקה. הוספתי גם כף של גבינת שמנת, נתתי במקצפת בצורה מעגלית. אחרי שהעוגיה התקררה, מפוררים אותה לתוך הקצפת ומקפל בצורה שלא מתקפללת לשתי פנים. על התחתית שמתי שכבה יפה של קצפת והשארתי כאילו אני מינימום קרין גורן. שברתי שוקולד מריר לקערה עם מעט שמנת מתוקה, דקה לגלי רדיו ולעוגה. איזה יופי, יא בלולו. שם בלולו הכנסתי את זה או למקרר או להקפאה, ובבוקר, אימאלה, איזו חגיגה, ילדים. עוד שנייה אכלו אותי ואכלו לי גם את הראש באוגוסט הזה. איזה דבר, הנה הוא לוקח את הכפית, בואו נראה אותו נותן את הביס. יואו, אני מת!